כבשת המון שערים בליגה הצרפתית. הפקעת המון נפרד פורטוגל, פעמיים. אתה לא חושב שמגיע לך שיר יותר מקורי מבן בסט של אלון ארצ'יק? בן בסט, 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 בן בסט. ודאי, כמה אפשר, עדן, עדן. אבל אתה יודע, אם זה לאורך השנים זה הלך, אז לא כדאי לשנות. עכשיו, שאלה לי אליך, רמי. אתה שחקן נבחרת ישראל, קריירה מדהימה בבלגיה, ויש לך מעל 32,000 עוקבים באינסטגרם. איך אתה מרגיש עם זה שנטה מוסיפה כמות עוקבים כזאת בכל יום? באמת, אני כבר הצחקתי לעקוב. אני חושב שגם ה-30,000 שלי זה הרבה בזכות זה שאני חבר שלה. כשאתה רואה את נטה מצטלמת עם שחקני ברצלונה, אתה מקנה? האמת שהתגובה הראשונה שלי הייתה זה תתערבבי איתם קצת, שאם נרצה כרטיסים, שיהיה קל להשיג. את מי היית שולח לריאליטי, חתונה ממבט ראשון בהפועל חיפה? שמואל שיימן. הייתי שולח את שמואל שיימן, זה יכול להיות גדול. מי היית שולח להישרדות? את מי לאח הגדול? להישרדות הייתי שולח, למרות שהוא כבר לא נמצא איתנו, את דקל. לאח הגדול הייתי שולח את אוהד. אני חושב שהוא יכול להיות להיט. איך הגעת לכדורגל? את האמת, אני בהתחלה שילבתי בין קראטה, הייתי בחוג קראטה ובחוג כדורגל. אבל תמיד הייתי משחק בשכונה, תמיד הייתה האהבה שלי, הדבר המועדף עליי. רמי, איזה כוחות על היית רוצה? אני שאם הייתי יכול לעוף, זה היה יכול להיות סבבה. אבל דלג על אנשים כזה? עדן, חלילה עליתם לחצי גמר. מי הראשון שאתה מתקשר אליו? מישהו מהמשפחה, האישה, ההורים, בעזרת השם. בעזרת השם שלו.